ואולי דווקא בשוק הזה יש מה ללמוד מהגרמנים, שם אי אפשר למשל להוציא סוחר מהבית כל עוד הוא משלם, ויש עוד שלל מגבלות. מיקי פאפה, שלום. שלום, ערב טוב. ככה בחצי דקה, המודל הגרמני, נכון? אי אפשר להוציא סוחר כל עוד הוא משלם שכר דירה לכל החיים? כן, כך זה. קשה מאוד להוציא, וגם לא מקובל להוציא סוחר תוך כדי תקופת השכירות. צריך לקרוא משהו מאוד דרמטי. שהוא לא ישלם תקופה ארוכה. שלא משלם תקופה ארוכה, שהוא ונדליסט או דברים שכאלה, אבל בדרך כלל בהחלט לא. עכשיו בישראל, כמו שאתה יודע, מגיע הבעלים של הדירה, כמו שסיפרה לילך, הוא אומר לך עכשיו תשלם עוד 1,000 שקל. בגרמניה זה פשוט לא יכול לקרות. לא, לא יכול לקרות. כי מה? בגרמניה המחוקק מחוקק תקנות, והוא קובע שלאחר 3 שנים תהיה עלייה מתונה, נגיד של 1% עד 3%, לא יותר. ואין אפשרות לעלות פתאום, מה שלילך סיפרה, ל10% או דברים שכאלה. כלומר, יש פרקי זמן מסוימים שהבעלים יכול להעלות את שכר הדירה, וגם זה באופן קצוב על פי המחוקק. יש חוק בעניין הזה, חד משמעי. בהחלט. ואין דבר כזה שלא מקיימים את החוק בגרמניה בכל מה שקשור לשוק הזה, נכון? כי אז יש סנקציות מאוד חמורות. מאוד חמורות, ובתי משפט לשכירות הם מאוד יעילים, מאוד נוקשים, מאוד מהירים, מאוד לטובת הסוחר. קשה לראות מצב שבעל בית גרמני יבוא ויאמר לסוחרים שלו, ממחר תשלמו 10% נוספים. מה עם בלאי, מה עם שיפוץ, מה עם תקלות, מה עם ועד וכו', כל הדברים האלה, איך מטופלים? הכל קיים בחקיקה. בדרך כלל, בעל הבית אמור לשלם את רוב התיקונים השוטפים, כמעט את רובם, הייתי אומר. ערבויות, שטר חוב, צ'קים ל-12 חודשים מראש, שלם כל 3 חודשים, אין את הדברים האלה? אין דברים האלה, לא. אתה משלם מדי חודש וחודשו, בעל הבית אולי ידרוש כמה מאות יורו לתיקונים בלתי צפויים, הוא לא ידרוש 12 צ'קים, הוא לא ידרוש ערבים, מה שהשוק הישראלי, הוא לא ידרוש ערבים של חברים שלך, של ההורים שלך, בהחלט לא. עכשיו מה, זה עניין של תרבות? לבוא לקראת הסוחרים, כי רוצים לדאוג לדור הצעיר, לסטודנטים, לאנשים האלה, או שזה בא ממקום אחר? זה בא גם מ-150 שנה של היסטוריה. ביסמרק שינה את גרמניה ב-1870, ייחד אותה, וגם קבע כללים בעולם הרנטות, בעולם השכירות, שישימים עד היום. זה עולם תרבותי אחר, זה עולם של קודים של התנהגות אחרים, עולם גם עם גישה סוציאליסטית. זה קורה בעוד מדינות באירופה? לא כל כך. גרמניה היא המודל האולטימטיבי שבא לטובת הסוחרים? הייתי נזהר, יש מדינות נוספות, אבל בואו נשווה לדוגמה לספרד, שהיא מדינה אירופאית לכל דבר שבה נהוג גם היורו. כן. המצב שם יום בלילה לעומת גרמניה. עכשיו, תיאורטית לעשות קופי-פייסט, להעביר את המודל הזה לישראל, זה משהו שהוא אפשרי, לא? אני סקפטי, הלוואי, אני אשמח מאוד. אני סקפטי. זה עניין של תרבות, של קודים של התנהגות, של היסטוריה, של גישה סוציאלית, של ממשלה. קשה לי לראות איך אפשר ליישם את זה אחד על אחד בארץ. טוב, אז אם לא מילקי, ששם אנחנו, לפחות אני לא מאמין בזה שעוזבים את הארץ בגלל שזה קצת יקר, אלא צריך להילחם מכאן, אז לפחות בעניין הזה אפשר ללמוד מהגרמנים, איך עושים את זה בשוק השכירות. בהחלט, יש הרבה מה ללמוד. תודה. תודה לך.